כאילו רק צבע צהוב, צבע כחול ורותם, כאילו לא משנה עכשיו כאילו בכלל עוד יותר, הצבעים האלה ממש כאילו חלק בלתי נפרד מהחיים שלי, בגלל שזה כאילו ממש מסמל לי את רותם שלי. סרן במילואים רותם לוי, זיכרונו לברכה, סגן מפקד פלוגה ביחידת יהלום, נפל בקרב ברצועת עזה בגיל 24. הוא השאיר מאחוריו משפחה חזקה, שגילתה גם את העוצמה של משפחת מכבי תל אביב בכדורסל, שחיבקה אותה. רותם היה מהאוהדים הבולטים של הקבוצה, חבר בהנהלת ארגון האוהדים, וביציעים מרגישים את זה עם מחוות רבות שנעשו לזכרו. ולא רק ביציעים, גם על הפרקט. רפי מנקו עלה למשחק עם נעליים עליהן הוא כתב את שמו. את אותן הנעליים הוא מסר למשפחתו למזכרת, ובכל משחק הוא לא שוכח עבור מי הוא משחק. כעת, משפחתו של רותם, זיכרונו לברכה, פגשה את השחקן במסגרת פרויקט אוהד לנצח. רותם בן 24, הוא הילד השני מתוך ארבעה ילדים. רותם מאוד מאוד רצה להגיע ליהלום תמיד, ועשה באמת את כל הגיבושים והמיונים, עשה את המסלול, סיים מסלול, היה מפלב לוחמים, יצא לקורס קצינים, היה מפקד צוות, עשה עוד כל מיני תפקידי פיקוד, כי הוא היה משימתי והוביל חיילים, עשרות חיילים, אבל הוא ידע לעשות את זה עם המון אהבה ורגישות ואופטימיות ואהבת חיים, וזה סגנון מנהיגותי לא פשוט, הוא לא פשוט, והוא ידע לעשות את זה בצורה יוצאת דופן. בשבעה באוקטובר, אז בסוף רותם כמו חייל מילואים, לקח את הדברים שלו ונסע. והם התחילו להתכונן בעצם לתמרון. חושב אחרי בערך חודש הם נכנסו כזה, וב-18 בדצמבר הם פשוט נכנס ראשון לבית, והוא פשוט נפל בקרב עם מחבלים. זה היה בהתקלות? כן, בהתקלות. כן. ממש בקרב שם, היה שם קרב שלם, גם בחילוץ, ובעצם באמת שמי שהשתתף בחילוץ שלו הוא גם חבר טוב מהארגון, ממכבי. החיבור לספורט הוא נתן לו המון חוסן ויכולת לבטא באמת משהו שהוא ממש מאוד מאוד אהב. כשהוא התחבר ככה למכבי בעקבות רועי, אחיו הגדול, אני חושבת שזה אפשר לו גם יותר להעריך ולהבין גם המקום שלו בתור אוהד, איזה כוח הוא יכול לתת להם. אז אנחנו קראנו דרך כזה סיפור יחסית מצחיק. אני יצאתי לבר כאילו כזה מחברות שלי מהבית, ובמקרה גם רותם היה שם, עם חבר מהארגון. וככה אמרנו להם כזה, בואו תצטרפו כזה אלינו, ואז כמובן שמי שתשב לידי זה היה רותם, היה לידי כזה כיסא פנוי, הוא הגיע כזה לשבת לידי, כאילו חשבתי על זה היום, אז אמרתי, זה כאילו זכות מכבי. באיזה שלב הבנת כמה הג'וק שלו לארגון, למכבי, זה היה כאילו... על ההתחלה. ממש, כבר באותו ערב, הם לא הפסיקו לחפור, נראה לי זה הכי משחק או משהו, ילד, אבל הוא ככה אהב את זה. זה היה כל כך חזק בו, אז מבחינתי אמרתי, וואלה, כאילו, איזה בן אדם מיוחד. יש לו משהו שהוא כך אוהב, שהוא כך מאמין, ושהוא הולך עד הסוף, וגם הייתי מגיעה הרבה לכאן. נכון, שם התמידה להגיע באופן יחסי. חולצות, בלגנים. היית יושבת גם בגייט? כן, הייתי עומדת. אם הייתי רק יושבת לשנייה, היו מהירים לי לעמוד. האהדה לקבוצה וכל מה שקורה, זאת אומרת, זה הרבה מעבר, יש פה איזושהי משפחה. עשייה. ממש, הרבה עשייה ומשפחתיות, וגם, זאת אומרת שגם עכשיו אנחנו מרגישים את זה, זאת אומרת, כל המחוות והדברים שקורים מסביב, מה שאתה עשית עם הנעליים, שזה היה מדהים, וזה היה גם מאוד טרי כשזה קרה, ובין אם זה אחרי זה הגייט, שעשו לו דגל פריסה ענק ביציע, וכל היכל עמד ושער רותם לוי, שזה היה ממש צמרמורות. רותם לוי! מאז השביעי באוקטובר אנחנו כן מרגישים, כשחזרנו לשחק אנחנו מרגישים שזה לא עוד משחק, אם זה באירופה ואם זה פה, זה כן, אנחנו כן מרגישים שאנחנו עושים משהו שהוא מעבר
לנצח משחק כזה או אחר. בתוך המשפחה הזאת של מכבי תל אביב יש הרבה משפחות שאיבדו את היקירים שלהם, ומרגיש שאנחנו עושים משהו שהוא מעבר. אני רואה את, את השלט של רותם, ואחרי משחק שאנחנו ניגשים לקהל, זה משהו שהוא יושב בראש, וזה חד משמעית מרגיש שעושים משהו שהוא מעבר. חייב להגיד שיש לי בלוקר, בחדר הלבשה, יש לי כל אחד לוקר, ויש את החולצה שהגייט הכין, של רותם, וואו. אז זה תלוי אצלי ככה בלוקר שלי, ש... מדהים. כן. וואו. המעבר הזה היה תמיד מורכב, פשוט עכשיו הרבה אנשים מגלים את זה חדש. בסוף המורכבות צריך להיות עוצמתיים ולזכור שאנחנו צריכים להיות מאוחדים. שיש מקום גם כאילו לשמחה וגם לעצב, כמו בכל דבר בחיים. כן. כאילו, אנחנו גם הבנו את זה על עצמנו. נכון. שאנחנו אף פעם לא נהיה שמחים באופן מלא, אף פעם לא נהיה מאושרים באופן מלא. תמיד זה יהיה גם וגם, כאילו. כל שמחה תכיל בתוכה גם איזשהו עצב. יש לנו המון, המון אויבים בעולם. עכשיו אנחנו רואים, זה לא רק פה מסביבנו, זה המון אנשים שלא אוהבים אותנו בגלל מי שאנחנו. אנחנו חייבים לזכור שהביחד שלנו והשותפות גורל הזאת של כולנו, זה מה שצריך לתת לנו את את היכולת להתקיים פה. משמעות. תודה רבה.